חייב להגיד לכם משהו. רונלדו, שחקן גדול. באמת, כל מהלך שלו מלאכת מחשבת. אבל מה, אני בחלק הזה של העולם שלא אוהב אותו. יודעים למה? כי הוא לובש אדום. ואני צהוב בנשמה, חותכים לי את היד דם צהוב. לכבוד רונלדו, לכבוד השחייה שלו, בשחקן השנה של פיפה, אני נגן לו עכשיו שיר של מכבי תל אביב, מעונת האליפות 96. הדאבל, על השיניים. מזל טוב, רונלדו.